במקום מרכזי ואהוב, בלב עיר ירושלים, גר זוג מיוחד שכולם אוהבים. לאיש קוראים סבא אריה ולאישה סבתא צילה. איזה משפחה הקמת, צילה? מה? איזה משפחה הקמת? איזה משפחה? הקמתי לתפארת ישראל. הצליח לך. ברוך השם, ברוך השם. ספר זיכרונות. Es gibt nicht besser in der Welt. A jüdische Mame, oi wei wie bitter, wenn sie fällt. כל האור מזמן הלך לו, אל תלכי, פתאום גמר. בואי בואי שבי איתי מעט, בואי שבי איתי מעט. מהבית היה שמי סטרולוביץ'. ומה השם שלך? צילה, אבל קראו לי צ'יליה. אחות יותר גדולה ממני, איננו זיכרונה לברכה. היא נפטרה, אבל זהו, שהייתה גרה בחיפה, היא התחתנה שמה, ואחר כך נפטרה. איך קראו לה? לורי, לאה. ואחר כך זהו, הייתי אני, והייתה לי אחות צילינה, היה קשר בינינו, אבל זהו, הבנות היו לבד. איך הגעתם לארץ? נסענו דרך בולגריה. איך נסעתם? באוטובוסים? ברכבת. איזה רכבת? משהו לוקסוס? מה פתאום לוקסוס? בקושי זה כמו בהמות. מה, לא היה לוקסוס, לא שום דבר. ואת זוכרת את הנסיעה? אני זוכרת, איך הייתה אבל הנסיעה? זה לא היה משהו, אין לי שום דבר טוב להגיד, בגלל שבקושי חייתי. רציתי לצאת בחיים. זה הכל מה שהיה. איך הייתה הנסיעה ברכבת? כמו בהמות, אה? נכון. היו מורידים אותנו בדרך ועושים. זה לא, זה הייתי צריכה, זהו, הוריד אותי כדי לעשות, והרכבת התחילה לנסוע. אז מהר צעקו לי וזהו, עליתי למעלה ונסעתי. זה היה בבולגריה. לא, זהו, לא היה לנו מה לאכול, לא היה לנו מה לשתות. ככה חיינו כמו חיות. ישבנו על ארגז או משהו. לא היה מה זה. וגם לישון, ישנו גם על ארגזים, על זהו. לא היה. זה קופסה של סרדינים, לא יודעת. וזה מזכיר לך את האונייה? כן, אני לא אוכלת דברים כאלו. לא אוכלת. כל כך ניסיתי
לשכוח מהכל, ולא לזכור לדברים חדשים. ההורים שלך מגיעים לארץ ב-1951. ההורים. כן, עם מי הם מגיעים? עם מה? רותי. נכון. תספרי לי על המפגש. אין מפגש. זרות ואין. זה היה עצוב. מה? אבא ואמא באים מרומניה ואין מפגש? היה מפגש, נו. אבל לא ככה שאני רואה כעת, או ככה מחבקים וזהו. כשהם באו הייתי בבית חולים עובדת, כן. ושם קיבלתי מקום לינה. אז לא הייתי צריכה לדאוג לשינה. ההורים הגיעו לארץ, הם באו, לא היה להם, גם לא היה להם. לא שזהו. ואני הייתי צריכה לעזור להם כשהייתי צריכים, כשהיו חולים או משהו. הייתי צריכה, וככה לא. לא היה לי עזרה. עם כל אחות. גמרתי בית ספר לחיות, וזהו, והייתי אחות. ניהלתי את כל החיות, סידור עבודה, מי שיעבוד ביום, ומי שיעבוד בלילה, ומי שיעבוד פה, ומי שיעבוד שם. הרבה על הראש. עבדתי שעות בלי חשבון. למה? ככה לא היו אחיות מספיק, אז צריך מישהו להיות בעבודה. ואחר כך התחתנתי. וזהו, ועזבתי את בית החולים, ועבדתי כל מיני דברים, קשיים בדרך וכל מיני דברים. איזה קשיים? קשיים, לא נתנו לי ככה, על מגש. הייתי צריכה להיות, הייתי טובה, הייתי מרחמת אחרים, והייתי עוזרת לאנשים, וככה התקדמתי. תרימי את התמונה. מי זה? בעלי. איך הכרנו? כן. סתם במקרה. באמת. היה יהודי טוב, הוא היה גם יתום, וגדל, ועבד קשה. והכל השתדל בשביל הבית. הוא היה יליד הארץ, ושגם סבל בקטנות, אמא שלו התחתנה ממאה שערים, וזהו, לא היה, ועבד בג'רוזלם פוסט. איך הייתה החתונה? פשוט, לא משהו מיוחד. חתונה פשוטה? פשוטה. אבל היה כיבוד, אבל לא היה. היה חתונה פשוטה. הוא היה גם יתום מאבא שלו, בעלי. תגידי לו משהו. משהו. לאריה, מה את יכולה להגיד לו? אם היה רואה אותי עכשיו יושבת ומדברת, הוא היה בחור טוב. את היום מקבלת אהבה מהילדים, מהנכדים? אתה רואה אותם, אתה לא מתאר לך. אתה לא מתאר לך. תספרי לי על מוישה, על התכונות שלו. תכונות. חבל שלא תראה אותו. הוא יבוא פה, אבל הוא בחור טוב, לב זהב, ובאמת הוא גידל בית כל השנים ככה כמו שצריך, והוא בחור טוב. חני, היא דואגת מכל הלב, ובאמת
אני חושבת שבזה אין מילים, אין מילים. אין מילים. היא נשמה. נשמה, נכון, נשמה טובה. כמה מילים על רבקה. איפה רבקה גרה? ריקי. ריקי גרה בחיפה. היא ילדה טובה. אין שבוע שהיא לא באה אליי מחיפה באופן מיוחד. היא כל שבוע ביום שישי, היא אצלי בירושלים. היא באה, נוסעת כמה שעות, 3 שעות, ונמצאת אצלי שעה בערך, וחוזרת בחזרה. בעלי היה איש טוב, הוא גם מסכן, הוא גדל בלי בית. איך אומרים, משפחה שכזאת, כשאני מסתכלת לאחור, ועושה חשבון, אני ניצחתי, הקדוש ברוך הוא עזר לי בכל. המשפחה, דרך אגב, כולנו היינו דתיים, וגידלתי את הילדים דתיים. לא שמישהו וכיוון או משהו. אני לא יודעת אם הייתי אומרים משהו או לא משהו, בגלל שלא יודעת, אבל אף פעם לא ניסיתי אפילו. ובגלל שאני קיבלתי תמיד את הדת. בגלל שהכל קיבלתי בעצם מהדת. אם כשבאתי לבית ספר לחיות, כשבאתי לארץ, בית ספר לחיות, אחר כך המשך עבודה, הכל ברוך השם, הכל הלך לי, זהו. ונתתי לילדים מה שחשבתי. אין, אבל תודה לאל, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עזר לנו. ומה שיותר טוב מהכל, שכולם דתיים. כולם דתיים. זה הניצחון. זה ניצחון בשבילי. שכולם יודעים. אני מודה לקדוש ברוך הוא בכל זאת שעזר לי בהרבה. זכינו לקבל ארץ כמו ארץ ישראל, שיכולה לשמש לדוגמה להרבה המקומות, שוודאי גם זקוקים, ואין להם ממי לקבל. ארץ של העם, ארץ לעולם, ארץ בנולדנו, ארץ בנחיה, יהיה מה שיהיה. אם היה לך לבקש מהקדוש ברוך הוא משהו, מה היית מבקשת ממנו? לא יודעת, להמשיך לראות נחת בילדים, זה הכל. החלום שלי של לראות את הילדים מסודרים, וחיים בסדר בשלום בית,
שיאהבו אחד את השני, שישמרו קשר אחד עם השני. זה חשוב. טוב, תעשי לנו שלום עם הים. היי. בעצים מכה רוח וידייך חמות, אל תלכי, ספרי לי איך באים החלומות, אל תלכי, ספרי לי איך באים החלומות. אם פתאום מלאך יופיע אל חדרי, יבוא בלב, בואי אמא, בואי אמא, ותראי אותו גם את. בואי אמא, בואי אמא, ותראי אותו בלב. לא איני פוחד בחושך, ואני רועד בכלל. בואי אמא, בואי אמא, שבי איתי עד שאגדל. בואי אמא, בואי אמא, שבי איתי עד שאגדל.